ואהבת לרעך כמוך. כתבה ריקי זקן. ואהבת לרעך כמוך. כך אמרו חכמים, עם חברים עושים דברים שאוהבים. כפי שאינך אוהב את עצמך, כך תאהב חבר ותהיו קרובים יותר. מה ששנו עליך, אל תעשה לחבריך, כך אמרו חכמים. מה שאינך רוצה שיעשו לך, אל תעשה לאחרים. כפי שאינך נעים ונחמד, כך יהיה חבר ליד. לא משאירים חבר בצד, תוכלו להצליח עוד חבר להרוויח. אל תלבין פני חברך ברבים, אפילו אם רבים, חבר לא מעליבים. יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך, כך אמרו חכמים. חברים מחבבים, מכבדים ומקשיבים, חברים אוהבים. שלמה המלך והדבורה. כתבה ריקי זקן. היום נחמד ויצא שלמה המלך לטייל בגינה, בין פרחים ופרפרים, אבקנים עפים ברוח, נשכב תחת עץ לנוח. שלמה המלך נרדם תחת עץ בגינה, וחלפה דבורה קטנה. שלמה המלך התעורר עם כאב בקצה האף, ודרש לדעת מסביבו עקץ ואף. הכאב חד ואף המלך אדום כרימון. המלך דרש לדעת מי אחראי למעשה הזדון. עשו דבורים שקט הס, שלמה המלך נכנס. התקרבה דבורה קטנה אל שלמה המלך. סליחה אדוני המלך, ביקשה הדבורה סליחה במבוכה. עוד לא למדתי להבחין בין אף לבין פרח, והמלך רחוק את הפוח, ניחוחו אף ברוח. סלח לי דבורה קטנה אשר חמדה אף כזה נחמד, ומי יודע, אולי יום אחד אוכל לגמול לך על טוב לבך. סלח לי מלכי, ואולי יום אחד ימצא אדוני תועלת גם בדבורה קטנה כמוני.
שלמה המלך לדבורה סלח. נוסי לך, כי המלך סלח. ומה דבורה קטנה כמוך תיתן למלך עזרה? נוסי לך, דבורה. והדבורה התעופפה ואיננה. עברו הימים ובאה מלכת שבא לבקר את שלמה המלך, ובידיה זרי פרחים יפים ומריחים. הניחה זרים לפני שלמה המלך ואמרה, כל הזרים מעשה שמיים מלבד זר אחד שלא צמח במים. זר אחד הוא מעשה ידי אדם, גלנה איזה, אדוני המלך, איך החם באדם. שלמה המלך בין הזרים עבר, כל הזרים בעיניו נראים ומריחים אותו הדבר. איזה מבין כל הזרים הוא אחר, שלמה המלך לא הצליח לזהות וכמעט ויתר. כאשר לפתע נשמעו זמזומים מהחלון, ועל החדר נחפזה דבורה קטנה חיש, אשר לא ראה איש מלבד שלמה המלך. בין הזרים התעופפה לה הדבורה מבלי שאיש ראה, ועל זר אחד עצרה. פנה המלך שלמה למלכת שבא, על שפתו זרח צחוק קל, הצביעה על הזר, עליו עצרה הדבורה. זה הזר האחר, השונה מכולם, זה הזר היחיד שהוא מעשה ידי אדם. שלמה המלך פתר את החידה של מלכת שבא, כך השיבה דבורה בטובה למלך שלמה באהבה. חוני המעגל, כתבה ריקי זקן. אדמה סדוקה, רק מטר יציל אותה, צמאה אדמה וגשם עין, שנת בצורת בינתיים. פנו ובאו העם אל איש צדיק וחכם, פלוני ואלמוני הגיעו אל חוני. התפלל וירדו גשמים. כולם יודעים תפילתו של חוני מרקיעה לשחקים. חוני התפלל יום וגם ליל, שיפתחו ארובות השמיים, שיבואו טיפות המים. אך הגשם לא בא, הקיף עצמו חוני במעגל ונשבע. לצאת כאשר תשוב הברכה,
כאשר האדמה תהיה שוב לחה ושמחה. חוני בתוך המעגל עמד ובכה. אל תעצור את הגשם, האדמה סדוקה, החיטה נובלת. הווה גשם לכאן, הווה גשם בזמן. האדמה מתייבשת, אל תעצור את הגשם. חוני בתוך המעגל עמד ובכה. התפלל חוני לגשם ברכה, כאשר לפתע צנחה טיפת מים אחת את עיניו פקחה. טיפה ועוד טיפה הפכו למים גדולים, יורדים למרחבים, ממלאים נחלים. מתוך המעגל יצא חוני המעגל, לעוד גשם התפלל. לדברי חז"ל, שנאת חינם היא שהחלישה את העם והביאה לחורבן ירושלים. קמצא ובר קמצא, כתבה ריקי זקן. ירושלים חרבה כך מן הסתם, כך בגלל שנאת חינם. בירושלים העיר גר איש עשיר, אוהבו קמצא ושונאו בר קמצא. ערך האיש מסיבה גדולה ומעודרת, והזמין חברים בהזמנה מפוארת. רק בהזמנה אחת אישית נפלה טעות, טעות נוראית. במקום להזמין את אוהבו קמצא, הוזמן שונאו בר קמצא. בר קמצא חייך ושמח, הנה העשיר מחפש אליבו פתח, והרי רוצה שיהיו חברים לבטח. שר לו שיר, צעד לו בעיר, והגיע למסיבה של העשיר. נכנס, ישב והתרווח, מטעמים הגישו לאורח. העשיר בו הבחין ולא האמין. אל בר קמצא התקרב, מה פתאום הגעת, והרי אתה אויב. קומצא מביתי, אינך ראוי לשמוח בשמחתי. וכל האורחים שואלים, וכל האורחים מסתכלים, אינם מתערבים, ומילה אינם אומרים. ובר קמצא, הנה הוא
הגיע, הוא בא, מתחנן להשיר, שהרשה לו להישאר במסיבה. אשלם על מה שאוכל, על שאשתה. אשלם חצי מהוצאות המסיבה המפוארת, אם תרצה. אשלם עבור כולה ואפילו יותר, אם תרשה לי להישאר. וכל האורחים שואלים, וכל האורחים מסתכלים, אינם מתערבים, ומילה אינם אומרים. בר קמצא אל השיר התחנן בדמעות, שירשה לו להישאר במסיבה שלו. אחרי השיר, שנאתו בוערת בו, קום בר קמצא, אינך ראוי להיות פה. השיר בבר קמצא מפציר, ובר קמצא קם, ומסתלק לו משם. וכל האורחים שואלים, וכל האורחים מסתכלים, אינם מתערבים, מילה אינם אומרים. מתבוננים בבר קמצא, בפניו המושפלות, עטוף בבושה, קם ומסתלק לו משם. הוא לא ישתוק, כי ליבו מבקש נקמה רבה על השיר וכל חבריו למסיבה. אשר אף לא אחד מכל החכמים סביב לא קם להגן אף לו במעט על בר קמצא אחד. והוא רץ אל מלך רומא, צעק לו, היהודים מורדים בך. מלך רומא לא חשב פעמיים ושלח צבא אל העיר ירושלים. הם שרפו את בית המקדש, הם שרפו את ירושלים העיר כולה. ירושלים חרבה, כך מן הסתם, כך בגלל שנאת חינם. מגדל בבל, בראשית פרק י' כתבה ריקי זקן. הימים הם ימי אחרית המבול, בני האדם התרבו. ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים, החליטו לבנות מגדל ולהיות בו מלוכדים. מגדל וראשו בשמיים, גדול ומתנשא, בו כל איש ימצא מחסה. בנו מגדל, ממנו איש איננו יוצא. בני האדם שכחו מן המבול הגדול שהיה, ובראש המגדל הניחו פסל שיהיה להם לאל. וירד אלוקים לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם, וביקש שיחדלו ממלאכתם. אין עם אחד ושפה אחת לכולם. אך הם המשיכו לבנות את המגדל במרץ,
ויפה צלוקים אותם משם על פני כל הארץ. ויחדלו לבנות העיר. על כן קרא שמה בבל, כי שם בלל אלוקים שפת כל הארץ, ומשם הפיצם על פני כל הארץ. יוסף מוקיר שבת, כתבה ריקי זקן. יוסף מוקיר שבת, קראו לו לאיש אשר את אהבתו ליום שבת הכירו בכל העיר. במשך השבוע הסתפק רק במים ולחם, וביום שישי ליום השבת הוא התכונן. זהו יוסף מוקיר שבת, קראו בשוק הרוכלים לכבוד שבת בא לקנות מטעמים. וליוסף באותה העיר ישנו שכן מאוד עשיר, אשר אף יהודי הוא איננו מכיר. אל אוזני הזר הגיעו לחשושים, סיפרו לאיש הזר שעתידו עתיד מר. כל אשריך יעבור ליוסף מוקיר שבת ביום אחד. פחד האיש הזר ואת כל רכושו מחר, ובחספו קנה נחפז מרגלית אבן פז. חשב כיצד על המרגלית ישמור, החליט כובע עם כיס לתפור, ולכובעו תפר כיס ואת המרגלית הכניס. לכל מקום אשר הלך כובעו על ראשו מונח, כך חשב כל עונו בטוח ובוטח. באחד הימים יצא הזר עם כובעו על ראשו אל הנהר. לפתע רוח חזקה נשבה, הכובע מעל ראשו אף, ובנהר טבע, ובתוך הכובע המרגלית השווה, כל עונות בנהר טבע. לבטו שב הזר מר וממורמר, ולנהר שוב לא חזר. עברו חלפו הימים, אל אותו הנהר הגיעו דייגים, השליחו חכה, המתינו לדגים. כאשר לפתע קרא דייג אחד בקול, יצרו הכל, מצאתי דג גדול. חשב הדייג לעצמו, אין עוד בר מזל כמותו, ויצא אל השוק בריצה למכור את הדג הגדול והשמן אשר מצא. אך יום שישי הוא יום קצר, השוק נגמר, השוק נסגר. רק רוכל אחד עמד בצד, סיפר לדייג שישנו איש אחד אשר גר בעיר, אותו כל איש מכיר. לך אליו דייג נחמד, והוא לבטח יקנה ממך את הדג לכבוד שבת. כך הגיע לו דייג ביום שישי אחד אל פתח ביתו של יוסף מוקיר שבת.
אשר בשמחה ובכן קנה מהדייג לכבוד שבת את הדג הגדול והשמן. לבשל הדג לכבוד שבת, הוא החליט. ובתוך בטן הדג מצא מרגלית. יש אור, כתבה ריקי זקן. יש תקווה, זה האור שעלינו ישמור. מרגע של כפור, מרגע אפור. יש תקווה, זה האור שייתן לנו מסתור. מרגע של פחד, מרגע של רעד, מרגע לבד. יש תקווה, זה האור שייתן לנו יד. יש תקווה, זה האור שתמיד יחזור ולנו יעזור לצאת מכל בור. זה האור שבא באהבה ומביא את התקווה.